אם עכשיו כל עם ישראל עושה תשובה או משהו של התעוררות, ותדעו שבתחילת הקורונה, מתי שכולם אותו ערב פסח וישהו יצא מפתח ביתו, כמעט המשיח בא. עוד קצת היה חיזוק המשיח היה מגיע. אז אם אנחנו נקרב את הגאולה מהר לפני הזמן, אז אליהו הנביא לא יכול לבשר את הגאולה, כי זה יהיה כמו בהפתעה. אבל אם ניתן לזה על פי הזמן, אז זה יבוא בזמן, אליהו הנביא לפני כן יבוא לדפוק בדלת, המשיח עומד לבוא להכין אותנו. זה כל התורה ככה אומרת, אפילו אדם, הגמרא אומרת, אדם רוצה עכשיו להיכנס לחדר, לא יפתח את הדלת להיכנס, ירעיש לפני. אפילו כהן גדול שהיה הולך, היה לו בגד למטה, היה פעמונים שישמעו אותו הולך. קודם, אתה לא יכול לבוא בהפתעה, שידעו שאתה מגיע. אז גם המשיח לא יבוא, עד שאליהו הנביא יגיד לנו שהמשיח עומד לבוא.